יואו, רגע, זאת אמא שלי, בוא נדבר איתה. היי! דני, כפרות, מה איתך? מה קורה, אמא? אני בסדר. מה איתך? איפה את? אני בדיוק, אני פה עם דנה בדיוק. עם מי? דנה. דנה. מי זה דנה? מה יש לך, דנה? דנה שחברה שלי מגיל 0, איזו דנה עוד יש? שלשום הזמנת אותה לחמין, שתבוא, לשבת. דנה! בטח, שהייתה איתך בצבא. נכון, הייתה איתי גם איזה דנה בצבא. לא משנה. יש לך כבר כל כך הרבה חברים, אני כבר מבולבלת. כל יום שם חדש. אמא. טוב, תהנו. דש לדריה. טוב, אבא במדינה, אז נדבר, אני אחזור. כן, ביי. אבא, מה קורה? נו, למה את לא עונה? אני פה בדיוק עם דנה. דנה, מי זו דנה? מה עושה לך דש?